Ok. סוכנות דוגמנות רוברטו קמה משהו כמו לפני 20 שנה. היה לי חלום ליצור איזושהי סוכנות שתייצג דוגמנים ודוגמניות ותפתח אותה משלב של אנונימיות לשלב של הכרה אדירה, של פרסום אדיר. אני הקמתי את הסוכנות ככה לבד, בלי הרבה אמצעים, בלי ניסיון, אבל מאוד מאוד האמנתי בעצמי. לכן בעצם נכנסתי לתחום הזה. לפני 20 שנה הסוכנות רוברטו הייתה באמת סוכנות שמייצגת רק דוגמניות, ואחרי זה הבנתי שיש לי את היכולות בעצם למקסם את כל היכולות של כל טלנט שמגיע אליי. ואמרתי, אוקיי, השיטת עבודה שלי תהיה שונה משיטת עבודה של סוכנויות אחרות. אני אחפש דווקא מה טוב בדוגמנית שלי ולא מה רע, שהיום אין דבר כזה רק דוגמנית, אין דבר כזה רק שחקנית, אין דבר כזה רק זמרת. מי שיכולה לעשות הכל, אין סיבה שהיא לא תעשה הכל. Hi, I'm Kaher. I'm from Jerusalem. I'm 17 years old. When I was younger, I've always wanted to be a model. אני טל דוטקין, אני בת 17. ירדן סולומון, מהקריות. את רוברטו הכרתי דרך סקאוטר שפגש אותי ברחוב, והציע לי להגיע לסוכנות, וראה בי פוטנציאל. באתי לפגישה בבאר שבע, המלהקת ממש אהבה אותי, ואמרה לי שאני יכולה להצליח. אני ככה בספקנות באתי לרוברטו לפגישה בתל אביב והתקבלתי לרנואר, עדיקה, אליט פריז. Now I also have like a few campaigns in Milan and I'm really excited for it. It's my dream and I'm glad that Roberto really pushed me through no matter what. עכשיו אני עובד על קמפיין חדש של רטרו ג'ינס. האתר בעצם הוא כרטיס הביקור שלהם, וזה כלי העבודה שלי. אני מקבלת פניות ממלהקות, משרדי הפקה, כל מי שבתעשייה הזאת, ובמידה והוא מסיים, ואנחנו חושבים שהוא באמת יכול להיות כוכב, אפשר להוציא אותו גם בתפקידים ראשיים. מאיפה את או אתה אמורים להיכנס ולהצליח? אולי לך או לך יש את הכישרון הזה, שאני או הצוות שלי יכולים לבוא, למצוא ולגלות, ודרך הכישרון הזה, כמו שקרה לאגם רוטברג, או לרותם סלע, או ליובל שרף, או למורן אטיאס, דווקא דרך הכישרון השני שלך, שזה משחק, או שירה, דווקא דרך זה, אתה יכול להיכנס ולהיות כוכב. זה כרטיס ביקור שאתה יכול להראות אותו בכל מקום ובכל מצב, אתה לא תלוי בשום דבר, מפגין את כל הקשת הצבעים שאתה בוחר להפגין, בהתאם למונולוג.